תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב. אנחנו בערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב, תל אביב 360, ואחת השאלות שעולות לכולנו, כי אנחנו כל פעם שומעים על דברים פרה-היסטוריים, ואנחנו אומרים, אוקיי, פרה-היסטורי, למה זה כל כך חשוב לנו? מה זה נותן לנו? אז היו כאלה שיגידו, ואני מעריך שזה גם מה שאתה תגיד, הפרופסור רן ברקאי, אתה מהחוג לארכיאולוגיה ותרבויות המזרח הקדום באוניברסיטת תל אביב, ואתה תגיד לי, כן, תשמע, אתה עולה חדש פה, או דייר חדש, והיו פה אנשים לפני הרבה זמן, לא רק אנשים, גם בעלי חיים וצמחים, ובאמת, בואו תנסה לתת את נקודת המבט. אתה גם חוקר במקום מאוד מיוחד, גם תוכל לספר עליו. למה אנחנו צריכים את המחקר הזה, הפרה-היסטורי? שלום קודם כל. צריכים זה איזו מילה קצת גדולה. המחקר הפרה-היסטורי יכול לספק נקודת מבט עמוקה בזמן על כל מה שקרה כאן לפנינו, וקרה כאן הרבה. אנחנו עומדים על כתפי ענקים במונח הזה. חיו כאן בני אדם כמעט מאז ומעולם. המקום הזה היה מקום מועדף, היה מקום טוב, היה מקום שטוב לחיות בו תמיד. זה דבר שטוב לדעת לכל אחד מאיתנו. היה טוב לחיות פה לא כי ברחנו מאיזה מקום אחר, או לא כי היו אויבים. זה מקום מצוין. אז אנחנו חיים במקום מצוין, שחיו בו בני אדם מאז ומעולם, זה כבר נקודה טובה. המקום הזה תמיד היה טוב. האנשים שחיו כאן היו אנשים מוכשרים, היו אנשים מוצלחים, היו אנשים בעלי ידע רב, וזה גם נחמד לדעת שאבות אבותינו לא היו רק בעלי צדדים פחות טובים, אלא היו בעלי צדדים מאוד מאוד טובים. בני אדם חיו כאן 1.5 מיליון שנים לפנינו, והסתדרו מצוין, וחיו לא רע, כמו שאני אומר בדרך כלל, החיים היו פיקניק. אנשים חיו בפיקניק, הם לא יצאו לפיקניק, הם חיו בפיקניק. הם חיו כאן 1.5 מיליון שנים, הם הסתדרו מצוין עם מה שהיה, היה כאן לא מעט, הם לא השאירו הרבה, זה נכון, נדבר גם על זה, אבל שווה להסתכל אחורה כדי להבין איפה אנחנו נמצאים היום. הטענה הבסיסית שלי היא שמה שנקרא טבע האדם, עוצב על ידי בני אדם. המוסכמות שיש לנו היום, האופן שבו אנחנו חיים, חושבים, עוצב על ידי בני אדם בעבר הקדום, גם בעבר הפרה-היסטורי שלנו. אנחנו נושאים איתנו את האדם הפרה-היסטורי, בין אם נרצה או בין אם לא נרצה, וכדאי מאוד להכיר בזה. אתה מדבר בעיקר מהאספקט התרבותי. לא רק, גם הביולוגי, גם החושי, גם האינסטינקטים שלנו, הרבה מהם הם תולדה של החיים פרה-היסטוריים. פחד מנחשים, פחד מחושך, אלף ואחד דברים. הגנים שלנו הם גנים שירשנו מהאדם הפרה-היסטורי, והגנים של האדם הפרה-היסטורי עוצבו על ידי הסביבה שהוא חי בה והתקיים בה. למה הזכרת פחד מנחשים? גם הם פחדו מנחשים? אני לא יודע אם הם פחדו מנחשים, אבל הפחדים הקמאיים שלנו הם באים מהעולם הפרה-היסטורי. אני לא חושב שהם פחדו מנחשים, אני חושב שהיחס שלהם כלפי נחשים היה מאוד שונה משלנו, אבל הפחד מנחשים עוצב לאורך ההיסטוריה האנושית. אני לא חושב שהם פחדו מנחשים, זה בדיוק העניין. אני חושב שהפחד מנחשים הופיע בשלב יותר מאוחר בהיסטוריה של המין האנושי, ואם נכיר את המין האנושי, אולי נוכל להיפטר מכמה מהפחדים שלנו. זה דבר ראשון, כשאנחנו מדברים על כמהות, זה בדיוק העניין שצריך ללכת לראות בשורשים. זה חלק מהבירור הפנימי. ואני מסתכל על ישראל היום, ישראל שנמצאת באיזה משבר ענק של וירוס, של הקורונה, משבר האקלים, משבר חברתי, ועוד אלף ואחד דברים. פחד אלוהים. פחד אלוהים. כן. ואז להם עוד לא היה אלוהים. לא היה להם אלוהים. היה להם אלוהים בהרבה מאוד מובנים, אבל לא אלוהים שאנחנו מדברים עליו. שוב, לפי ההתרשמות שלי, אני חוקר את בני אדם אל כבר נגיד 25 שנים, ואני מכיר אותם בצורה די אינטימית דרך מה שהם השאירו. הרושם שלי הוא שלא היה להם פחד. הם לא פחדו, הם האמינו אמונה שלמה בעולם שבו הם חיו, ובדברים שמעבר לעולם שבו הם חיו. אמונה הייתה להם. אלוהים אני לא חושב שהיה להם. הם חיו בצורה יפה עם כל מה שהיה סביבם. הם האמינו בכל מה שהיה סביבם, ואותה אמונה השתלמה. כלומר, 1.5 מיליון שנים בני האדם האלה התקיימו, עוד לפני שרמי לוי נולד, זה היה כל כך מזמן, עוד לפני שהסופרה, הם דאגו להכל בעצמם. הטבע, הסביבה סיפקה להם כל מה שהם היו צריכים. הייתה להם אמונה גדולה בכל מה שיש סביבם. אני לא חושב שהיה שם פחד.
בדרך כלל נוטים, יש אנשים שנוטים לחשוב שהפחד מחיות פרא, פחד מנחשים. אני לא חושב כך, אני חושב שהם הסתדרו מצוין. אני מנסה לחשוב פשוט מה קרה לנו בזמן הזה, ובוא נלך באמת... איבדנו את האמון, איבדנו את האמונה גם באדם וגם בסביבה. כל מה שאני אומר על הסביבה ועל העולם, על האמונה, אני משוכנע שהייתה אמונה גם בין אדם לרעהו. כלומר, הייתה ערבות הדדית מושלמת, אחרת אי אפשר לחיות בקבוצה קטנה. בקבוצה קטנה הם חיו בקבוצות קטנות יחסית. אם אתה לא מסתדר עם כל הקבוצה, אם אתה לא סומך אחד על השני, אם אתה לא יודע שבעת צרה מישהו יושיט לך יד, אם הציד שלך לא יעלה יפה, אז מי שאחר יצוד. הייתה ערבות הדדית מושלמת, כמו שיש היום בהרבה קבוצות ילדיות שעדיין חיות. אז בוא נשאל, אתה עובד הרבה במערת קסם, כן. ליד ראש העין, ואיך את מה שאתה אומר, איך רואים את זה? רואים יפה מאוד. א', רואים שבמערת קסם, מערה אחת, חיו בני אדם במשך 200,000 שנים. זה קשה לעיכול, הממד של הזמן הוא קשה לעיכול, אבל בני אדם פרה-היסטוריים חיו במערת קסם מלפני 400,000 שנים לפני היום, עד לפני 200,000 שנים לפני היום, והם היו ממשיכים... לגור במערה אם היא לא הייתה מתמלאת לגמרי. כשבאו לשם בני האדם הראשונים, זאת הייתה מערה עצומה, פתוחה, בגובה של לפחות 20 מטר. כשיצא משם האדם האחרון, בקושי אפשר היה לעמוד בתוך המערה. כך ש200,000 שנים הם חזרו לשם שוב ושוב ושוב, והמערה התמלאה בכל מה שהם הביאו אל המערה, בעיקר עצמות של בעלי חיים וכלי צור, והם חיו שם 200,000 שנים באותו אופן חיים, באותו אופן קיום. קשה לתפוס את זה. אנחנו חיים היום בעולם שאם משהו לא משתנה כל יום, אז נראה לנו שמשהו לא כל בסדר. כל יום, כל דקה, כל שנייה. אם הטכנולוגיה לא משתפרת, לא משתכנת, אין לנו מנוח, אנחנו לא רגועים. אם משהו לא משתנה, נראה לנו שקרה אסון. 200,000 שנים חיו באותו אופן קיום. קמו בבוקר, ייצרו אותם כלי צור, צדו אותם בעלי חיים, הדליקו מדורה, עשו בשר על האש, מילאו את הבטן, עשו טקסים, ריקודים, שירים, אני מאמין, זה לא נשאר, אבל החיים התקיימו 200,000 שנים באותו אופן. קשה לתפוס. אני אגיד לך, מה שמסקרן אותי לאור מה שאתה אומר, רן, מה הם עשו? זאת אומרת, אתה אומר, הוא קם בבוקר, הוא עשה את כלי הצור, סדר היום, אנחנו מצליחים להבין מה היו אורחות חייהם? זה לא קל, כי שוב, מדובר לפני 200,000 שנים. אם הייתה מכונת זמן, היינו מכוונים את השעון, אבל אז היה משעמם נורא, אי אפשר היה לפנטז, אי אפשר... תראה, הם פשוט חיו. חיו. שואלים אותי מה הם עשו? הם חיו. הם חיו לא רע. תראה, המערה מפוצצת בעצמות של בעלי חיים. הם אכלו מצוין. בעיקר יחמורים, אבל לא רק. יש סטייקים, הם אכלו באמת לא רע בכלל, לא היה חסר מזון. אגב, אמרת יחמורים, וזה דבר חשוב שנבין אותו היום, מה קרה שהיחמורים עזבו אותנו. היה כאן גן עדן, באמת היה כאן גן עדן. היה גן עדן פעם, הגן עדן הלך והידלדל עד שנשאר כמעט כלום. כן. אז מבחינת כלכלה ומזון, הם חיו בגן עדן, היה שפע גדול, העולם היה... open buffet קוראים לזה בסוף. היה מזנון פתוח ברשותם. הם אכלו רק בעלי חיים? לא, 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 לא. הם אכלו גם צמחים, הם אכלו גם צמחים. יש מקרה אחד מאוד מיוחד, הצלחנו, יש במערה 13 שיניים של בני אדם. זה לא היה רופא שיניים שהשאירו שם, אבל נשארו 13 שני עמידה מאוד מפגיעי הזמן. מכמה שיניים הצלחנו להפיק אבנית, הייתה להם אבנית על השיניים, בתוך האבנית של השיניים מצאנו גם קצת שרידים של חומר צמחי, הם אכלו גם צמחים, מצאנו גם פיח, הם שאפו את העשן של המדורות. לי יש קמין בבית וכל השכנים שלי מתלוננים, אבל זה מנהג מאוד מאוד עתיק, גם זאת תובנה פרה-היסטורית. הם שאפו עשן, הם אכלו חומר צמחי, אני מניח שליד הסטייק הם אכלו איזה סלטון או משהו כזה, אבל זה קנה עמידה. הם אכלו בעיקר בשר ושומן. הם היו קרניבורים. הם היו אומניבורים, הם אכלו הכל. הם אכלו בעיקר בעלי חיים, בבעלי חיים הם אכלו בעיקר את השומן. אנחנו רואים שבאופן ברור הם צדו בעלי חיים בשיא גודלם עם כמות השומן הכי גדולה שיש, והם בעיקר אהבו את מח העצם. אין במערת קסם אף עצם אחת שלמה של בעל חיים. יש מיליונים של עצמות, כולן שבורות מנופצות, הם ניצלו את העצמות כדי להפיק את מח העצם, שבא ראש העיר של ראש העין לבקר במערת קסם, הוא היה מאוד מרוצה, כי הוא אמר שהוא לא מצליח לשכנע את הנכדים שלו לאכול את מח העצם, מה שהוא אכל מאז ומעולם. אז הם אכלו לא רע בכלל, הם
השיגו צור כדי לייצר את הכלים שלהם, אנחנו יודעים מ-60 מקורות לפחות שונים סביב האתר. הם הכירו את הסביבה כמו את כף ידם, הם ידעו לבחור מצוין לפי צבע, לפי מרקם, לפי איכות. אנחנו רואים שהם היו סופר מוכשרים, סופר יעילים. הם הדליקו מדורות, הם עשו על האש. הם עשו גם כמה דברים מיוחדים. למשל, מצאנו עצמות של צבים במערה, עצמות ושריונים של צבים. הם אכלו צבים, היה להם פותחן צבים, הם פיצחו את השריון של הצב בצורה מאוד מיוחדת. יש גם עצמות של ציפורים במערת קסם. אחד הממצאים הכי מדליקים זה עצם כנף של ברבור. ברבור. שחור או לבן, אנחנו לא יודעים, אבל ברבור. וזו עצם של כנף שיש אלה סימני חיתוך שעשו בעזרת כלי צור. על הכנף של הברבור אין בשר ואין שומן לאכול. עשינו ניסויים שהראו שאותם סימני חיתוך נועדו כדי להסיר את הנוצות. ובמילים אחרות, מישהו במערת קסם, לפני 300 אלף שנים בערך, הביא למערה או ברבור שלם או כנף של ברבור, ועבד קשה או עבדה קשה כדי לחלץ את הנוצות של הברבור. נוצות הם לא דבר שיש לו איזה פונקציה. אנחנו מניחים שהייתה להם פונקציה בעולם הרוחני, הטקסי. אנחנו יודעים שציפורים למשל הם סוג של מתווך בין העולם הארצי לבין העולם השמימי. אנחנו מכירים את הטקסים של האינדיאנים שיש להם כזה כתר של נוצות, והציפור או העוף נותן איזה כוח לאדם שתמיד רצה להמריא. אם גם במערת קסם רצו לעוף אל השמיים, אנחנו לא יודעים. אבל השקיעו מאמץ והפיקו נוצות של ברבור. שזה קצת יכול לרמז על ריטואלים. זאת אומרת, כבר אנחנו מתחילים להיכנס קצת לעניין אולי האמוני. האמוני. חד משמעית. אבל אנחנו לא, מעבר לזה אנחנו לא יודעים נניח על מה הם דיברו, מה הייתה שפתם? מה הייתה שפתם אנחנו לא יודעים, אבל שוב, במערת קסם ובעוד הרבה אתרים פרה-היסטוריים, גם יותר קדומים לקסם, יש הסכמה במחקר שאופן הייצור המתוחכם של כלי האבן מחייב העברת ידע מסודרת. כלומר, כדי לייצר כלים בעלי סגנון מסוים, בעלי מתאר מסוים, במהלך ייצור מורכב, צריך להעביר את הידע, צריך ללמד, צריך פדגוגיה. אי אפשר לעשות את זה רק בצפייה או רק בחיקוי, כמו שעושים בעלי חיים אחרים. כך שאין ויכוח במחקר שהייתה תקשורת. איך היא הייתה, באיזה שפה, מה היו המילים, מאוד קשה לדעת. יש אבל שרידים, מכיר נניח ציורי קיר, יש כאלה דברים שיכולים לרמז או ציורי איזה קיר מופיעים רק הרבה יותר מאוחר. הרבה יותר מאוחר. אבל שוב, אנחנו לא צריכים את ציורי הקיר כדי להכיר את העולם של אותם בני אדם. אנחנו רואים את הבחירה שהם עשו, אני אתן לך דוגמה אחרת ממערת קסם. מצאנו במערת קסם חלוקי צור קטנים, אנחנו קוראים להם ביצים, כי הם נראים כמו ביצים, הם עגולים, הם בצבעים שונים, הם יושבים טוב ביד, והמקור שלהם הוא לא מהמערה עצמה. כלומר, מישהו הביא אותם, מי שהם נשים אולי מחוץ למערה, הביאו אותם אל המערה, הם נבחרו בקפידה, הם צבעוניים, יש בהם דגמים עגולים, אנחנו יודעים איפה הם הופיעו בנוף, איפה הם הופיעים בטבע, הביאו אותם אל המערה, אנחנו מציעים משיקולים אסתטיים, אולי לשים על הטלוויזיה, לא הייתה טלוויזיה, אבל אין ספק שזה משך, אין ספק. אנחנו מציעים שזה משך להם את העין, לכן אין להם שימוש פרקטי. לא ייקו בהם, לא דפקו עליהם, לא ייצרו מהם כלים. הביאו אותם, הם כולם מבריקים, הם כולם נוצצים, הם כולם בצבעים שונים. זה משהו שנראה יותר לכיוון תרבותי. זאת אומרת שזה משהו תרבותי שהוא לגמרי, תרבותי לגמרי, סמלי לגמרי, תפיסתי לגמרי. משהו משך להם את העין בצבע, במרקם, צורה. יש דברים אוניברסליים שמושכים היום בני אדם. למה כולם הולכים למוזיאון תל אביב לתערוכה של קוסאמה, האומנית היפנית? כן. כי זה מושך את העין, והיא מציירת דגמים שהיא רואה בתוך התודעה שלה. היא רואה הזיות והיא מציירת את ההזיות שלה. אנשים נמשכים לדברים כאלה, עובדה שכל העולם בא לראות את ההזיות של אומנית יפנית, שעכשיו מאשפזת עצמה בבית חולים פסיכיאטרי מיוזמתה. כי היא מציירת דברים שהם אוניברסליים בתוך התודעה של בני אדם. שזה בעצם מושך אותנו, מגרה אותנו לבוא ולראות. לגמרי. אז גם בני אדם במערת קסם שמראו משהו נוצץ, מבריק וצבעוני, הם לקחו אותו, נמשכו אליו.
כלומר, הם לא רק צעדו בעלי חיים, הם הביאו את הפריט הזה, אני מניח שהצייד, שוב, יצא לצוד, אם הוא היה צייד, ראה חלוק כזה נחמד, אמר, וואלה, זה מושך, הביא אותו הביתה, אמר לכולם, תראו, זה יושב טוב ביד, זה מרגיש טוב ביד. אנחנו יודעים היום מהרבה חברות ילידיות וגם מעדויות פרה-היסטוריות, שהקשר של בני אדם ואבנים היה קשר מאוד מאוד מיוחד. אבנים הם גורם סופר משמעותי, לא סתם עולים לרגל למכה כדי לגעת באבן השחורה שהביא מוחמד. לא סתם יעקב שכב לישון על אבן וחלם את החלום שלו. אבנים הם גורם בעל משמעות, זה לא רק מה שאנחנו קוראים חומר גלם. אבנים הם גורם בעל משמעות, הם שוב, לפי חברות ילידיות שחיות היום, אבנים הם הגורם הכי עתיק בעולם, הכי ותיק בעולם, הכי יודע בעולם, הכי יציב בעולם, שאפשר הכי לסמוך עליו. אז כלי האבן ש... זה לא יומן מה שאתה אומר. אתה אומר שאתה נותן את האמון באבן, זה מעניין. זה הכי פשוט, זה תראה. אני רואה את זה על הסטודנטים. הם קונים את זה, זה עובד עליהם, זה משפיע עליהם. תשמע, עוד מעט תקבל כאן... כאן בתל אביב תואר דוקטור לשם כבוד, אומנית רב-תחומית מאוד מפורסמת, מרינה אברמוביץ'. מרינה אברמוביץ' זה סיפור מדהים, אני ראיתי, אני לא האמנתי. כשהיא החליטה להיפרד מבין הזוג שלה, הם עשו מסע על חומת סין, אני אסבר את זה קצר. הם עשו מסע לאורך חומת סין כדי להיפרד משני הקצוות. היא הלכה ברגל יחפה על חומת סין, והיא מספרת שכשהיא הלכה יחפה, היא הרגישה את ההבדל בין סוגי הקרקע השונים כשהיא עברה את כל אלפי הקילומטרים. הם הגיעו ונפרדו, ואז היא הבינה שמה שמשוך אותה זה אבן. היא נסעה לדרום אמריקה, היא ישנה מול מחצבות של מינרלים, ואז שילבה מינרלים בתוך העבודות שלה. היא עכשיו עשתה מיצג בבאבי יאר השנה, היא שילבה קריסטלים בתוך החומה, היא עושה את זה בכל מוזיאון שעובדת בו. אנשים באים אל המוזיאון ובאים אל החומה ונצמדים על הקריסטלים באופן בלתי רצוני. יש לאבנים כוח, יש להם עוצמה, יש להם מסר, וזה היה מאז ומעולם. אתה יודע, מעניין בשיחה שלנו, הפרופסור רן ברקאי, שאתה לוקח המון מעולם האומנות. וזה נותן לך הרבה השראה כדי להבין אותם. לגמרי, אני לא בטוח שמילה אומנות היא נכונה. אני אומנות היא ביטוי לצרכים, ליצרים, לחוויות, לרגשות. היה את זה גם להם ביג טיים לדעתי, לא רק לנו. ואנחנו היום קצת מנותקים, אבל שוב, כשמרינה אברמוביץ' לוקחת אבנים, אתה יודע, היא עשתה נעליים משני גושי קוורץ גדולים, וקרא לזה Stones for Departure, כן. והמליצה למבקרים להשיל את הנעליים שלהם, להסיר את הגרביים, להיכנס אל... נעלי הקריסטל האלה ולצאת למסע. אני בטוח שאדם פרה-היסטורי שלקח ליד חלוק אבן כזה, יצא גם לסוג של מסע. ושאלה ככה שמעניינת אותי, אתה אומר שהם חיו 200,000 אמרתי שקל. שנה, כן. התכוונתי לשנה. בתוך אותה מערה, לא היה להם איזה רצון לקחת עוד שטח, אתה יודע, אני מסתכל על האדם המודרני, לא מספיק לו מה שיש לו, הוא צריך עוד ועוד ועוד, זה... ופה אתה מדבר על אנשים מאוד צנועים. שוב, צנועים במושגים שלנו. שלנו, כן. אין ספק שהם התנהגו אחרת לגמרי מאיתנו, הם הסתפרו במה שהיה להם. המילה, אם אתה שואל אותי מילת המפתח היא כבוד. רספקט. אני בטוח שהיה להם כבוד לכל דבר בעולם שבו הם חיו. הם לא רצו יותר ממה שהיה להם, היה להם המון. היה להם המון בגלל שהם קיבלו באהבה כל מה שהיה. יש ספר... דיברת איתי קודם על מכונת זמן, אתה יכול להחזיר אותי לשם? לא כדאי. אי אפשר ולא כדאי. אנחנו מקולקלים טוטל, כלומר, נחזור לשם. אתה אומר, אנחנו טוטל לוסט. יש ספר מפורסם אנתרופולוגי שנקרא Lack Not, Want Not, Lack Not. אם אתה לא רוצה, אם אתה לא רוצה יותר מדי, אז מה שיש לך מספיק לך לגמרי ואתה מבסוט. הרושם שלי שהם היו מבסוטים. טוב, עכשיו בעצם אנחנו מגיעים לפתרון. שאלתי אותך שאלה, ומאוד חשוב לדעת מה הם חשבו, מה הם ידעו, כדי שנדע גם אנחנו אולי ללמוד מהם משהו. אז שוב, אני חושב שהבסיס זה להתייחס בכבוד. אם נתייחס בכבוד אחד לשני ולכל מה שיש לנו, המצב ישתפר לאין ארוך. אני חותם על זה ככה. לא, זה, תראה, המין האנושי, אם אתה שואל אותי, לא כל הקולגים שלי הסכימו. רוב הקולגים שלי רואים בהם יצורים
לא סופר מוצלחים שהצליחו לשרוד בקושי. אני רואה בהם הפוך לגמרי. הם שרדו ושגשגו 1.5 מיליון שנים בזכות היכולת האנושית המופלאה ובזכות הכבוד שהם רכשו גם אחד לשני וגם לכל מה שיש סביבם. נכון, ואם אתה עושה השוואה לבעלי חיים שנכחדו, אז אני מקווה שגם אנחנו לא נהיה כאלה שנכחד. אנחנו בדרך, אבל עוד יש סיכוי, תראה, כן. שוב. לא, אם נלמד ונגיד, זה לא משהו דחוק בחוג לארכיאולוגיה או בחוגים לארכיאולוגיה, יש כאלה שהם פרה-היסטוריים. בואו נעשה איזה, תמיד לכל אידיאולוגיה יש את הנאו-אידיאולוגיה. אז אולי נאו-פרה-היסטוריה או משהו כזה, קצת ללמוד את מה שהיה. יש הרבה מה ללמוד, ואפשר להפיק מזה גם הרבה לקחים. לכן זה רלוונטי, לכן זה משמעותי. כי יש מה ללמוד. הפרופסור רן ברקאי, תודה רבה. בשמחה. תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב.